למה? למה אדם לא יכול להפעיל מבערים בתוך הבטן שלו וללמוד מההיסטוריה? תסתכל את נוח, תראה את אברהם אבינו, תסתכל את שתיהם. תראה מי נסק ותראה מי וישת וישקר ויתגל בתוך העולו. איזה ביזיון התבזה. נסכן. יש צדיק תמים, אל תחשבו, אין לנו מושג, זה נוח, זה נוח, זה נביא, זה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, השם מדבר, ויאמר אלוהים לנוח, מישהו פעם דיבר איתו הבורא, אתה לא דיבר איתך אפילו שד, לא דיבר על מלאכים, הבורא מדבר איתו, אין לנו מושג בכלל מי זה נוח, אין לנו מושג בדורות האלה, אבל יחסית לגדולה שלו, דנים עוד דברים, הלו, יכלת, למה לא עשית? מישהו פעם יכול להגיד שלא יגידו לו? הנציב מוולוז'ין אמר, אם הייתי מגיע לשמיים, כל ספר שהוא היה עושה הוא היה רוקד. זאת אומרת, אם הייתי מגיע לשמיים והיו מראים לי איזה ספרים יכולתי להוציא בחיים שלי את הספרים שהוצאתי ולא הייתי מוציא, אומרים לי, אתה רואה כל הספרים האלה שלך. שלי אני לא כתבתי כלום בחיים שלי. לא, זה יכלת להוציא. אבל ברוך השם הוצאתי אותם, אז לא יכולו להגיד לי למה לא הוצאת. אתם יודעים כמה אנשים פה חשוכי הרי לא? אתה רואה זה? זה היה צריך להיות חרדי בזכותך ואתה לא עשית. זה היה צריך להיות תירי שמיים. זה היה צריך להיות שומר מצוות. זה הבנים שלא צריכים להתמתמות תורה בגללך, ואתה לא עשית את זה. מה תגיד? לא היה לי כוח. הייתי עייף. אשתי חיכתה לי, היינו צריכים לצאת לאכול גלידה. מה אתה אומר? איך זה נשמע? לא מזעזע? אתה רואה לעצמכם רבותיי, מנהל בית חולים? מה עם החולים? לא יודע, נסעתי עם אשתי לאכול שוארמה, נראה אחר כך. חוזר כולם מתים. הוא אכל שוארמה. אתה אכלת בשר אדם, אתה קניבל, אכלת את הבשר שלהם, לא אכלת שוארמה, אתה מטורף. איך יש לך זמן לחשוב על שוארמה שבו אנשים נהנקים? אתה מנהל בית חולים? לא יודע, אל תתעסק. אבל אתה יש לך אחריות. ואנחנו רבותיי, וכשלו איש באחיו, איש באבון אחיו. כל אחד קיבל ערבות, רבותיי, בורא עולם לא נתן לנו תורה בסיני שחתמנו ערבות. אדם היום חותם ערבות לחבר שלו, אני מכיר אנשים. שזה מישהו שאתם מכירים, חתם ערבות לחבר שלה, הוא ברח לחול, הוא משלם עכשיו, הוא קיבל לשלם 300 אלף שקל, פרסו לו את זה, הוא כל חודש משלם 3,600 שקל על החוב שלו. איזה צער יש לו, שלושה חברים חתמו. היה 900 אלף, כל אחד קיבל לשלם, פרסו להם את זה. שנים עכשיו הוא תקוע עם זה. רבותיי, חתמנו ערבות? אתה ערב לכל ישראל שחזרו בתשובה. מה תגיד לקדוש ברוך הוא? אתה חתום. יש מישהו יכול לבוא להגיד, שמע, אני חתום ערבות אבל אני לא משלם? אין דבר כזה. אנחנו חתומים על זה. על זה קיבלנו תורה. על זה קיבלנו תורה. אז איך אפשר לאדם לחלום חלומות ולהגיד, שמע, אני לא יכול, אני לא מסוגל. אתה חייב? מה זה אתה מסוגל? אם תבין את גודל האחריות ואת גודל המשימה ואת המטרה הגדולה שיש מאחורי זה ואת הכוח שיש מאחורי זה, אתה לא תישן בעמידה.